שלום לכם, ברוכים הבאים לאולפן הזה של Content on Out TV, זוכים לארח יוצרים מהארץ ומהעולם, ולהציץ גם אל מאחורי הקלעים של מסע היציאה לאור שלהם, אל הסיפור שלהם, אל מה שמניע אותם, על הערכים, על הסיפורים, על הרגעים, ואיתנו הפעם אורחת מאוד, אבל מאוד מיוחדת. אחד איתנו נמצאת כאן בתוך האולפן, לימור ברנע, שלום לך לימור. שלום אורחה. מרצה. יש איתך סיפור שאת כולך באה גם באהבה וגם מאהבה. נכון. מכל הלב. אם היית מזקקת את המילה אהבה בחיים שלך, מהו הרגע הכי אוהב שאת זוכרת בתוך מסע החיים שלך? יש הרבה. הראשון שעלה לך. הראשון. הלידה של מאי. פתאום יצירת אהבה יצרנו משהו ביחד. הדבר הזה שהוא שלי, שזה ההמשך שלי, למרות כל מה שאמרו וראו וחשבו. מה אמרו, חשבו וראו? לא יכולה להתכנס להיריון, לא תוכל להיות אמא. לא תוכל להיות אמא? כן. מי אמר לך שלא תוכלי להיות אמא? כל מיני. רופאים? גם רופאים שלא האמינו שבגלל הנכות שלי אני אוכל להיכנס להיריון, בכלל לגדל ילד, כי אני לא יכולה לעשות הרבה מאוד דברים, אבל אני מוצאת פתרונות לכל דבר. אז עשינו גם את זה. כשאת אומרת, לא יכולה לעשות הרבה מאוד דברים, ואת יושבת כאן בתוך האולפן הקסום שלנו, עם הצוות, על כיסא הגלגלים הממונה, שנהגת את כל הדרך, עצמאית, מחדרה לפה, חניה, לעלות, לרדת, מה את לא יכולה לעשות בחיים שאת אומרת? אני לא יכולה לחתל, אני לא יכולה להרים, אני לא יכולה להלביש, אני לא יכולה להכין אוכל, לא יכולה לגועץ, לא יכולה לחבס, לא יכולה לנקות הבית, כל הדברים שלכולם זה טריוויאלי, אני לא יכולה, כי אני יושבת בכיסא גלגלים, וכי יש לי ניוון שרירים, אבל לכל זה יש פתרונות, אז אפשר הכל. וכשאמרו לך, לא תוכלי להיכנס להיריון, למה התכוונו? פיזית לא תוכלי? פיזית, פיזית. חשבו שבגלל הנכות שלי, תהיה איזה בעיה הורמונלית. בסוף, צחוק הגורל, הבעיה הייתה אצל בעלי. אז הכל בסדר. זאת אומרת, לך אין שום בעיה לא, להיכנס להיריון? אבל בדרך כלל שרואים מישהו שיושב בכיסא גלגלים, דבר ראשון רואים כיסא. לפני שרואים את הבן אדם, את היכולות, את האורח חיים, זה לא חדש. וכשנכנסת להיריון, לפני, היה אצלך חשש שהבת אולי תהיה גם עם נכות כזאת או אחרת, עם מחלה כזאת או אחרת? דיברנו על זה, עשינו את כל הבדיקות, הכל יצא בסדר, אז לא חששתי. כיוון שהפרק הזה שלנו על אהבה, אני אשאל אותך שאלה שאולי תהיה מאתגרת. את אומרת, עשינו את כל הבדיקות וראינו שהכל בסדר. ואם חלילה שבחלילה הייתם עושים את כל הבדיקות, ומגלים שהכל בסדר, אבל יחד עם זה, היא תיוולד עם אותו אתגר בריאותי שאת נושאת אותו ומנצחת את כל העולם באהבה ומאהבה. זה היה משנה משהו בהחלטה שלך? לא, הייתי עושה אותו דבר, כמו שעשו הורים שלי. לא, מטפלת, מגדלת, דוחפת, ומביאה אותה למקום שלי. כשאת אומרת כמו שעשו ההורים שלי, זאת אומרת שכשאימא שלך הייתה בהיריון. לפני 50 שנה לא היה את ה... בדיוק, היא לא ידעה. היא לא ידעה. אבל... באיזה גיל שלך, אימא שלך ידעה? בגיל שנה וחצי. שנה וחצי, כי בעצם היא ראתה מה? שאני לא מתהפכת, ואני לא זוכלת, ואני לא יושבת, וצריכים לעזור לי בהכל. אני מדברת, ואני רואה, ואני קשקשת. אבל אני לא... ברוך השם מקשקשת, אין לגבי זה ספק. אבל את כל הפיזי וכל מה שקשור בהתפתחות ילד, לא עשיתי.
ובמקום הזה, דווקא בגלל שאת מהווה פה סיפור שכולך, וזה ניכר בכל מיליגרם של החיים שלך, ובהרצאות שאת עושה, בהרצאות אותו נוסעת לחו, ותכף נדבר גם על ריקודי עם, ונוהג, ואלף ואחד דברים, את באה באהבה ובאה מאהבה. במקום הזה שלך, אם היית יודעת, בבדיקה מקדימה, בשבועות הראשונים, שהבת שלך יש לה, במובן הזה, אתגר או ליקוי בריאותי כזה או אחר, כמו שלך, לא יותר לא פחות. מה היית מחליטה? אני לא חושבת שאני הייתי עושה הפלה. למרות שזה אתגר מאוד גדול לגדל ילד נכה. אבל אני חושבת שהיום יש הרבה מאוד תמיכה ועזרים, ויודעים יותר דברים. ובגלל שאני בתוך המקום הזה, אני יודעת לאן לכוון ומה לבקש. ומה לדרוש בשביל, לא, או לא, או מה שהיה יוצא, כן. ונקודה מעניינת היא, זאת אומרת, ידעת שהבת שלך תיוולד ותהיה לצורך העניין רגילה בכל התנועות הפיזיות שלה, כן. וגם האבא, בן כן. זוגך בעלך דאז, כן. שבחרת אותו באהבה, כן. גם הוא, לא על כיסא גלגלים. לא, לא, גבר בריא לכל דבר. גבר בריא לכל דבר. רוקד על שניים, עושה דברים שגברים בריאים על שניים עושים. רוקד ריקודי ים? לא. לא? לא. זאת אומרת, כשאת מגיעה לחוג ריקודי ים על כיסא הגלגלים, הוא, אז... או שהוא בעבודה, או שהוא בבית. לא. לא, זה לא ממש. ממש לא. ממש לא. אז הרגע האוהב ביותר בחיים, את אומרת, הוא רגע הלידה. כן. עכשיו, כשאת מגיעה להרצאות, ואת מגיעה ומדברת עם אנשים, ואת מגיעה והפייסבוק שלך שוקק מלא פעילויות יומיומיות של כולנו, שאת עושה אותם על כיסא גלגלים. כן. ואת גם קצת נהגת שעודים. נכון. באוטו שלך, עם ראשון הנהיגה שלך, ונדבר על זה גם. ובתוך המקום הזה, ספרי לי על תגובות של אהבה שאת מגיעה איתן לתוך ההרצאות שלך. אני חושבת שרק רק עצם זה שאני נכנסת, ואני נכנסת עם השיר של ריקי גל, של באה באהבה, וזה מכניס לאנשים לקצב, אז מהר מאוד מבינים את קצב החיים שלי, ואת כל מה שאני עושה. וזה כאילו, אני מרגישה שזה נותן אנרגיות. תני לי דוגמה לקצב החיים שלך וכל מה שאת עושה. כי אמרת קודם, אני לא יכולה לחתל ואני לא יכולה ואני לא, אבל מה כן? תראה, מבחינת גידול ילדים, אני טובה מאוד בלתת הוראות ולשבת על הוריד על מה שלא נראה לי ו... תני לי דוגמה למקום כזה שהשתמשת בו עם הבת שלך המאממת. מה להלביש? אני האסרטיבית, אני אגיד לה מה לעשות והיא רק הידיים. היא לא תחליט בשביל הבת שלי. לא דווקא לבוש, בחינוך בעיקר. היא זאת אומרת, זה יכול להיות הסבתא, וזה יכול להיות העוזרת שמטפלת ותומכת בלוגיסטיקה? כן. המילה שלי תמיד הייתה המילה האחרונה. בעיקר עם המטפלת. עם הסבתא זה קצת היה בעייתי, כי היא בדרך כלל מפנקת. אבל כן, היא הייתה צריכה לדעת שאמא קובעת. ולא מטפלת ולא סבתא. החיבוק הראשון שאת זוכרת, שלך עם הבייבי, Just Born, זה שרק נולדה. היא נורא בכתה, לא היה לה נוח. למה? כי זה היה במיטה, ואתה יודע, ילדים קטנים לא נוח להם. ודי בכינו ביחד, כי לא יכולתי. בכינו ביחד? כן, כי זה היה תסכול שלי. אני לא באמת יכולה להרים ולהצמיד ולהרגיע, ורק לשכב ליד ולחבק. וזה דברים שלא יכולתי. זאת אומרת, היא בת באותו שלב? אני יודעת, חודש. חודש. ואז כדי לחבק אותה את החיבוק הראשון, האבא שם אותה לידך על המיטה. כן. ואז את שוכבת שרועה. על המיטה לידה, על הצד, ועם הידיים... כן, מחבקת, והיא לא רוצה ולא נוח לה. והיא לא רגילה לריח, והיא לא רגילה ל... אבל מצאתי פתרונות אחרים. מה למשל? הייתי שמה אותה עם הסלקה על השולחן בסלון. תמיד שהמבט שלה יהיה אליי,
גם במקלחת, גם אם אמא שלי או המטפלת היו מקלחות, אין היו הידיים, היא הייתה רואה אותי. אני הייתי מדברת, אני הייתי שרה, אני הייתי מרגיעה. הם היו מתפסקות בפיזי, אבל כל השאר הייתי אני. כשאת אומרת אני הייתי שרה, את זוכרת מה היית שרה? לא. את אוהבת לשיר? פעם כן, היום אני כבר מזייפת. איזה שיר? איזה שיר את אוהבת לשיר? אני מאוד אוהבת את היום, את מירי מפיקה, מאוד. ממש גרופי. ובכלל, אז היו שירי ילדים, אז כנראה הייתי יודעת את כל הדיסק בעל פה. מה בשיר של מירי מסיקה את ככה נוגע בך? יש שיר אחד שמאוד חיבר אותי ליציאה שלי לאור, שנקרא יש לי אותך. זה שיש לנו את עצמנו ויש לנו את הכוחות שלנו לעשות את הדברים בדרך שלנו, כדי לצאת העצמאות שלנו. ולכל אחד באמת יש את הכוח הפנימי הזה שלו, את האמצע, כדי לדעת באמת מה טוב לו ומה נכון לו. וכל מה שמסביב מסתדר מעצמו. את יודעת, זה מעניין, אנחנו פה מלקטים תמונה אחת של אהבה מהחיים, ברשותך עוד תמונה אחת שאני מעוניין לגעת בה, כי בהרצאה את גם משתפת שהייתה גם תמונה של היפוך של אהבה, שלא היה באהבה. בתוך החיים שלך? היו שתיים. היה הרגע שהתגרשתי, והיה הרגע שנפרדתי מבן זוג אחרי 7 שנים. אז מהראשון נשמתי לרווחה באותו רגע, ומהשני הרגשתי שניצלתי. שניצלת. שניצלתי, כן. זה מילה חזקה, ניצלת. כן, כן, שכבר נגמר לי וכאילו יצאתי לחופשי. שם יצאתי לחופשי. כאילו לא הייתי אני עצמי 7 שנים, ובאותו רגע שהגעתי להחלטה, אז כאילו חזרתי לעצמי. את יודעת, נשים, בעמותות כאלה ואחרות, בבתי ספר שאת מרצה, ששומעות על הרגע הזה, שהוא רגע מעצים לכל אישה, היכולת לחתוך, להיות לעצמה, שהוא כל כך קשה, במיוחד אחרי כל כך הרבה שנים, וללכת לדרך עצמאית, וכמו שאמרת, להציל את עצמך. את מרגישה שהשתנית? זאת אומרת, כן. שלימור ברנע של אחרי היא שונה מהלימור ברנע שלפני ההחלטה? כן. במה? אני, קודם כל אני לא מוותרת על עצמי. בשום צורה. אף אחד לא ינהל אותי, לא יגיד לי 1, 2, 3, 4. אני אדון לעצמי. אם באה אהבה ויש לי בן זוג, אז לומדים ביחד מה טוב, מה לא טוב. אבל אני כבר לא אגור עם אף אחד ביחד, בשום צורה. אני לא אכניס יותר אף אחד אליי הביתה. ואחד ללב שלך? אחד ללב כן, אבל לא לגור ביחד. זה משהו ש... זה החלטה עם עצמי. למרות שאתה יודע, הדברים יכולים להשתנות. אז אנשים, עם החיים, עם אנשים החיים... עם סוסים... לבנים שרוכבים כרגע לתוך האולפן כרגע ובאים כי הם רוצים לפגוש את לימור, היא לא סתמה את הגולל לגמרי, נכון? נכון. לא סתמה את הגולל לגמרי. זאת גם יכולה להיות אפשרות אם זה יתאים. כן. פרק על אהבה עם לימור ברנע, כרגיל בסיום של כל פרק את מניחה משפט אחד של תובנה. תובנה שהיית רוצה שאנשים בארץ, בעולם, יקחו אל לוח הלב שלהם מתוך המפגש הזה, מתוך היום המיוחד הזה שלך. מה היית רוצה שהם... באה מאהבה ובאה באהבה ובאה אל החיים של האנשים. תובנה אחת. קודם כל, לא לוותר על האני שלך, על מה שאת, על השורשים שלך, על החוזק שלך בתור אישה. את יודעת באמת מי את ומה את שווה ומה את יודעת ומאיזה בית בת. אז מי שיואב אותך באמת
יאהב את כל החבילה, ולא יקטין אותך. ומי שמקטין, שיקטין את עצמו בחוץ. לא אצלי. זה כל כך משמעותי וכל כך חשוב, וכל כך חוצה את כיסא הגלגלים, זאת אומרת, זה לכל בן אדם, גם אם הוא הולך על שתיים, ורץ על שתיים, וקופץ לגובה וכולי, היכולת לדעת להציב את הגבול הזה, והיכולת לדעת לקבל השראה מתוך הסיפור שלך, ומתוך המקום הזה, שבו את אומרת, אני בגודל הטבעי שלי, ולא הוקטן אף פעם יותר על ידי אף אחד. אני מאור ברנע, אני רוצה להגיד לך המון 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 תודה על המפגש המרתק הזה. תודה לך. היה לעונג. תודה. תודה רבה לכם גם שאתם כאן יחד איתנו, באים מאהבה ובאים באהבה. הצצה אל החיים המרתקים של לימור ברנע. תודה לכם שאתם כאן יחד איתנו באולפן הזה של Contento Now TV.